סוסי, שווה לטום את זה. רגע, שנייה, סורי. עכשיו, אני אכלתי קצת ולא התאפקתי, אבל תקשיב, זה אבוקדו, גזר ומלפפון. הנה היא טעימה. לא? גם החבר שלו לא עונה. טעים? אני מצאתי את הטרייקים, לא יודעת לאן הוא נעלם. אמרתי לו שאני... חשבתי שאני אבוא מאוחר, אז אמרו שיחזיר אותו. קונקרטי קולה. טעים מאוד. בעיקרון זהו, פשוט זה טעים. לא יכולתי לדבר. זה מטוגן. מי שלא אוהב, כדאי לכם. וקניתי את זה מקימונו. ומי שגר בתל אביב, הקימונו הזה, מה זה טעים? זהו, עשו שזה, פשוט ככה קוראים מהמקום. כיף למי שגר בתל אביב, ותנו לייקים אהבתם. ביי יוש!